טוב, שלום לכולם. לי קוראים יאיר ואני מהטכניון, מהפקולטה להנדסת חשמל, ממעבדה שנקראת המעבדה לעיבוד אותות ותמונות. באמת שאני אספר לכם לא רק סיפור משתמש, אלא סיפור של הרבה משתמשים, של חוקרים וסטודנטים שנמצאים אצלנו במעבדה ועושים בין השאר הרבה דברים של דיפ לרנינג. אז אני אתחיל טיפה בכמה שקפים של רקע להסביר מי אנחנו ומה אנחנו עושים, ואז אני אראה כל מיני דוגמאות, ובפרט אני אדבר על... באמת אני אראה דוגמאות של פעילויות שעוזרות לבעלי, דברים שעוזרים לבעלי מוגבלויות. לא, מגיד, נסתדר מלעדיו. אוקיי. טוב, אז באמת כמו שאמרתי, אנחנו מעבדה לעיבודות ותמונות, אנחנו קיימים כבר הרבה מאוד שנים, כמו שאתם רואים, ואנחנו מעבדה אחת מתוך די הרבה מעבדות אצלנו בפקולטה, אחת המעבדות הוותיקות והגדולות ככה. אנחנו עושים כל מה שקשור לעיבוד אותות, המון דברים תיאורטיים וגם המון אפליקציות לתחומי המולטימדיה, דיבור, תמונות, וידאו, ועושים גם מחקר וגם הוראה. יש אצלנו פרופסורים, חברי סגל, שחוקרים מספר תחומים, לכל אחד מהם יש סטודנטים לתואר שני, שלישי, והם מנחים אצלנו גם סטודנטים לתואר ראשון, שהם מגיעים לפרויקטי הגמר שלהם, והם מגיעים לעוד כל מיני פעולות שאנחנו עושים, והכל בסינרגיה אחד עם השני. אני בכוונה שם פה איזה שקף על פרויקטי סטודנטים, ואני הולך להדגים לכם פרויקטי סטודנטים, וזה פרויקטים שאתם תראו שהם ממש מחקריים. אז זה פרויקטים של סטודנטים לתואר ראשון, לרוב סטודנטים מצטיינים, מגיעים לקראת סוף הלימודים לעשות אצלנו, פרויקטים שלוקחים חצי שנה או שנה, תלוי בפרויקט, מנחה אותם לרוב מסטרנט או דוקטורנט שהוא בעצמו מומחה לתחום, הכל מבוצע אצלנו, לא בתוך חברות, הכל, עושים הכל אצלנו בהנחה ישירה. המטרה לקבל איזשהו טעימה של פרויקט הנדסי או פרויקט מחקרי, ובכל פרויקט כזה יש אתגר חדש, אתם תראו שניים כאלה, יש לנו משהו כמו 50-60 כאלה בשנה, אוקיי, יש לנו די הרבה פעילות, אתם תראו רק טעימה. אנחנו עובדים המון עם חברות, בערך שליש מהפרויקטים שלנו זה עם כל מיני חברות, זה סתם כל מיני לוגים של חברות מהשנתיים שלוש האחרונות שאנחנו עובדים איתם, מחברות גדולות עד סטארט-אפים, ויש, באמת מגיעים לנו סטודנטים הכי טובים ככה בפקולטה, כי אנחנו נחשבים מעבדה רצינית, אז הרבה מהפרויקטים יוצא מהם יותר מה שנגיד נדרש מפרויקט, אתם רואים 10% מהם יוצא ממאמרים בכנסים בינלאומיים, יש כאלה שיוצא פרוטוטייפ, יש כאלה שיוצאים פטנטים, אז... רק שתבינו את ההקשר. עכשיו, עוד משהו אחד רק בתור הקדמה, יש בטכניון גוף שנקרא חממה חברתית, זה בעצם הדרך העיקרית של הטכניון לתקשר עם הקהילה, זה גוף שעוזם כל מיני פעילויות, כמו עזרה בכל מיני מעונות יום, כל מיני, אתם רואים כאן כל מיני תמונות מהאתר שלהם, דם אני מספר לכם על זה, כי בין השאר הם יוזמים פרויקטים אצלנו במעבדה, וגם אפילו מממנים אותם בצורה חלקית, והדברים שאני אראה זה דברים שהם בשיתוף איתם, כל מיני פעילויות שהם יזמו אצלנו, ומכך, זה בעצם הטריגר נגיד לפעילויות האלה. אז גם אנחנו עושים הרבה דיפ לרנינג, אני חושב שאולי היום משהו כמו 60-70% מהפעילות שלנו קשורה למשין לרנינג באיזושהי צורה, כל השנים עשינו את זה, אבל בשנים האחרונות הרבה יותר, בגלל התוצאות המעניינות שיש בתחום הזה, כמו שכבר הראו לכם הרבה פעמים. אנחנו עובדים עם הרבה כלים, לא רק עם MATLAB, אנחנו עובדים עם PyTorch וTensorFlow, שזה כלים מובילים בשוק, ועם MATLAB גם. יש למטלאב הרבה יתרונות עבורנו, שאני אציין אותם בהמשך. ועל מה אנחנו הולכים לדבר היום? אז אני אראה לכם כמה פעילויות שאנחנו בעצם עשינו ועדיין עושים, זה כאילו... פעילויות כאלה ongoing, אבל יש להם כבר תוצאות מעניינות, אם לא הייתי פה. כולן יוזמה של החממה החברתית, עבור בעלי מוגבלויות, משתמשים בדיפ לרנינג, ואחרי זה אני גם אראה לכם איזשהו ניסוי מעבדה שאנחנו מתכננים לדבר עליו טיפה בסוף. טוב, אז הפעילות הראשונה שאני אדבר עליה, המטרה היא לעזור לאנשים שהם כבדי ראייה. יש בעולם הרבה מאוד כבדי ראייה, עם רמות שונות של ליקויי ראייה. אתם אומרים, 250 מיליון איש בעולם, מערכה שיש 24,000 איש בישראל, ואנשים כבדי ראייה לרוב ביומיום, הם יכולים להתנהל בחוץ, להסתובב בחוץ, אבל במקום שהם למדו אותו מראש, כלומר, הם יודעים למשל את הדרך לסופר, אז מישהו רואה, הלך איתם לסופר כמה פעמים, והם למדו את המסלול, ועכשיו יכולים ללכת שם לבד, או עם כלב נחייה או משהו כזה. העניין הוא שאם בדרך לסופר יש רמזור,
אז אנחנו בבלק, אנחנו לא יודעים אם הרמזור אדום או ירוק, אלא אם כן הוא מצפצף, מה שקורה ברוב הרמזורים בארץ, אבל מסתבר שאנחנו דווקא, ישראל מאוד מתקדמת בדבר הזה, והרבה מקומות בעולם אין חיווי קולי מהרמזורים. ואז אם העיוור מגיע אל הרמזור, ויודע שהוא צריך לחצות, הוא צריך פשוט לבקש ממישהו שיעביר אותו את הכביש, והוא נהיה תלוי במישהו. אז מה אנחנו רוצים לעשות? אנחנו רוצים לעזור לאנשים על ידי זה שתהיה להם איזושהי אפליקציה בטלפון. הם יודעים בערך איפה הרמזור, הם מכירים את המקום הזה, הם למדו אותו, הם ירימו את הטלפון, הטלפון בזמן אמת יצלם את הרמזור בערך, כי הם יודעים איפה הוא, וזה יגיד להם, מתי הרמזור ירוק, הם יוכלו לחצות. אוקיי? אז זאת המטרה, בעזרת דיפ לרנינג. אוקיי, אז הנה מבנה כללי של הפתרון שלנו, ואני ככה אדבר עליו שלב-שלב. אז דבר ראשון, אנחנו רוצים איזשהו אלגוריתם שבינתן תמונה, לא מדבר על וידאו, אבל אתן תמונה, יגלה רמזור ירוק או אדום. עכשיו, במקור כשהתחלנו עם המשימה הזאת, וככה אנשים עם קצת ניסיון בעיבוד תמונה, שמעו על זה, אמרו, זה קל, מה רמזור, זה גוף ריג'ידי, הוא נראה תמיד אותו דבר, אפשר אפילו שיטות קלאסיות, ניסינו, תאמין לי, זה לא עובד, אני נותן לכם דוגמאות לתמונות, זה לא כל כך פשוט, ובאמת עברנו לפתרון של דיפ לרנינג. אני מודל ערן ורואי שעשו שירות עבורי והסבירו מה זה Faster RCNN, אז אנחנו משתמשים ב-Faster RCNN שיש לו מימוש במטלאב מאז גרסה 2017A, זה אלגוריתם שהוא יודע לרוץ על תמונה בצורה מאוד מהירה, ולא רק לזהות אובייקט, במקרה שלנו רמזור אדום או ירוק, אלא גם לעשות לו לוקליזציה, לתת לי את הבאונדינג בוקס סביבו, וגם כמובן את הקונפידנס, כמה אני בטוח שזה אכן רמזור. אז למה אנחנו משתמשים בו? קודם כל מאוד מהיר ומדויק. יש לו גם איזשהו יתרון שבניגוד לאלגוריתמים שמתחרים איתו, הוא לא מעוות את היחסי רוחב גובה. יש אלגוריתמים שהם כן נגיד יודעים לזהות חתול מאוד מהר, אבל אם החתול יהיה מעוך או לא, זה לא כל כך משנה. בעניין של רמזורים מסתובב שמאוד חשוב לנו, בגלל שזה גוף ריג'ידי, לשמור על הפרופורציות שלו, ולפאסטר RCNN יש את התכונה הזאת, וגם כשמאמנים אותו אפשר לשלוט איזשהו טרייד-אוף בין המיקום לבין האיכות של הזיהוי, שזה מאוד חשוב לנו במקרה הזה, כל מיני סיבות שאני פחות אכנס אליהן. אז זה מה שבחרנו. אם רוצים לדבר ככה בשתי מילים מה זה, כי כבר ראיתם בעבר, אז זה איזושהי דרך מהירה, בעזרת דיפ, זו מערכת שהיא לומדת end-to-end, כלומר מקבלת תמונות רואו מתויגות עם bounding boxes, ויודעת לחזות גם את המיקומים וגם את התיוג של כל bounding box, האם הוא באמת רמזור, ואם כן, אם נגיד ירוק או אדום, אז אני מקבל, יש משהו שנקרא region proposal network, שנותן לי הצעות לאזורים, וכבור כל אזורים, יש איזשהו classifier, אבל כל התהליך הזה מבצע בו זמנית. ויש פונקציה שעושה את זה, יש אובייקט שעושה את הדבר הזה במטלאב. אוקיי, אז מה עשינו? לקחנו איזשהו מודל, עשינו טרנספר לרנינג, לקחנו איזשהו מודל שכבר אומן עבור דאטאבייס יחסית קטן, סיפר 10. המבנה של הרשת הוא מבנה די סטנדרטי, יש שכבת קונבולוציה, רלו, שזה משהו לא לינארי, ומקס פודינג, כל זה חוזר 3 פעמים, אחרי זה fully connected, רלו עוד פעם fully connected, וסופט מקס, זאת הייתה הרשת המקורית שאמורה להפריד בין 10 קטגוריות שונות בסיפר 10. לקחנו ועשינו לה transfer learning בצורה כזאת, נכנס פה ה-Faster RCNN, שזה כאן ה-Region Proposal Network, יש לנו כאן עכשיו, אתם רואים, אפשר להגיד שישה מוצאים, 4 מוצאים זה הפינות של המלבן, ועוד 2 מוצאים זה בינארי, האם זה רמזור אדום או ירוק. אוקיי, אז אימנו את הרשת הזאת, אנחנו צריכים לא המון דוגמאות בשאיפה, בגלל שעושים טרנספר לרנינג. אז דובר פה בעבר שהיום כל הנושא של דיפ לרנינג הוא מאוד מאוד מצליח, בגלל שיש המון דאטה. אז זה נכון בתחומים מאוד מסוימים, אם אני רוצה עכשיו רמזורים, אז ההמון דאטה זה סטודנטים שלי שהלכו וצילמו רמזורים בחיפה ובירושלים, ששם הם גרים, ואני לא מגיע לכמויות של אימג'נט ולא קרוב לזה, או גם בבעיות אחרות, דאטה רפואי, יש חוסר בדאטה, אז פה זה בא שיש לי מעט דאטה, השאלה אם נצליח. אוקיי, אז עוד משהו אחר חשוב שצריך להגיד, וזה מאוד מאוד בפשטנות, אחד הדברים שחשוב כשמאמנים רשת זה מהו ה-loss function, כלומר, איך הרשת יודעת, האם היא צריכה למזער את ה-loss function,
מה המדד שמודדים כדעת אם אני מתכנס או לא, אז בפאסטר RCNN ובכלל בכל הקבוצה הזאת של RCNN וההמשכים שלו, ה-loss function הוא איזשהו משקול של האם זה האובייקט שחשבתי והאם המיקום של האובייקט מדויק. אז יש פה איזשהו משקול כזה שאפשר לשחק איתו בעזרת סקלר, שאנחנו שולטים עליו ועשינו את זה כדי להגיע לתוצאה יותר טובה. אותנו קצת פחות מעניין הדיוק, נכון? אנחנו באמת מעניין אותנו בדיוק איפה הרמזור, יותר מעניין אותנו שזיהינו שזה הרמזור הנכון. אוקיי, אז זה כרגע רק בתמונה, ואתם יכולים לחשוב שזה בעצם מסיים את הפתרון, ואני יכול להריץ פר תמונה גילוי של הרמזור, ובזה נגמור את הסיפור. אבל אנחנו... אתם צריכים לזכור שבאפליקציה שלנו, זה לא נורא אם מישהו כבד יגיע לרמזור והרמזור יהיה ירוק, וזה יגיד לו אדום. אבל אם זה אדום ויגיד לו ירוק, אפילו שזה יקרה פעם באלף פעמים, אז יכול להיות שהוא יידרס. אז אנחנו צריכים אחוזי זיהוי מאוד טובים, וגם אם אנחנו מגיעים פה ל-90 ומשהו אחוז, עוד רגע תראו את האחוזים, זה לא מספיק, ואנחנו צריכים ממש להיות בטוחים שאנחנו שולחים אותו לכביש, זה ירוק. אז גילינו שיש לרמזורים, וקודם כל, כמו כל דבר, אין פה 100%, אז גילינו שלרמזורים יש תכונה מאוד מעניינת שמפרידה אותם מדברים אחרים, קודם כל לא הולכים לשום מקום, נשארים במקום, ודבר שני, פעם בכמה זמן, הם מחליפים את הצבע, ירוק הופך לאדום, אדום הופך לירוק, אין בעולם שום דבר שהוא רגעית הופך מאדום לירוק וירוק לאדום חוץ מרמזורים. אז החלטנו לעשות איזשהו עוקב בווידאו, שעוקב אחרי הבאונדינג בוקס שלנו, ומנסה לזהות משהו שאנחנו ממש ממש בטוחים שהוא ירוק, ואז הפך לאדום או להפך. ואם לא היינו בטוחים שזה מה שקרה עד הרגע הזה, לא היינו בטוחים שזה רמזור, ברגע שזה יתחלף בטוח נהיה בטוחים. אז מקסימום העיוור חיכה קצת, אבל אנחנו בטוחים. לכן יש לנו גם עוקב. אוקיי, וזה דרך אגב, שדיברת על היתרונות של מטלאב, אז למשל, אחד היתרונות שיש לנו במטלאב, שמאוד קל לנו להוסיף עוד בלוקים הנדסיים אחרים סביב הדיפ לרנינג, כמו למשל עוקב. אז השתמשנו בעוקב שנקרא KCF, זה עוקב מהשנים האחרונות, זכה בכמה תחרויות, הוא מאוד מאוד מהיר, אם תסתכלו שוב על הרשת הזאת, הוא ממש לא הבטלנק פה, אוקיי? הוא עובד מאוד מאוד מהר, ומי שכתב את המאמר הזה גם נתן קוד שלו במטלאב, מאוד מהיר, שאנחנו השתמשנו בו. אם אני רוצה ככה יש לי שקף אחד על העוקב, כי אני לא הולך להסביר איך העוקב בדיוק עובד, אז זה עוקב שהוא עוקב מסוג עוקבי הקורלציה, אני מחפש קורלציה בין האובייקט שלי בפריימים עוקבים, אבל קורלציה זה פעולה שהיא כמובן צורכת הרבה משאבי חישוב, ואפשר קורלציה לעשות ככפל בתדר, אבל פה יש איזשהו, בגלל שאת האובייקט שלי רוצה לחפש כל מיני דפורמציות שלו במסגרת הבאה, גם בגודל, גם דפורמציות אחרות, יש איזשהו טריק שעשו פה עם כל מיני קונבולוציות ציקליות ואחרות, וזה עושה את זה מאוד מאוד מהר, אז הוא עובד מאוד מהר והוא מנצח את רוב האלגוריתמים state of the art, והוא בסדר גודל יותר מהר מרוב איזה שהוא מנצח. אוקיי, אז יש לי פה את הדטקטור בכל תמונה, יש לי עוקב, ויש לי בלוקים של בעצם עושים את ההחלטה. אם אני רוצה לפשט איך ההחלטה מתבצעת, אז אני יכול להגיד שמה שקורה זה ככה. אנחנו עוקבים אחרי אותם bounding boxes, ואנחנו מסתכלים מה קורה. אם אנחנו בקונפידנס מאוד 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 גבוה, אז אנחנו אומרים, אוקיי, אז אנחנו יודעים שזה רמזור אדום או ירוק, וזה בסדר. ואם אנחנו רק בקונפידנס גבוה, אבל לא ממש ממש גבוה, אז אנחנו מחכים. אנחנו עוקבים כל הזמן מחכים עד שתהיה התחלפות מאדום לירוק או מירוק לאדום. ואז אנחנו יכולים להיות בטוחים. אוקיי, אז יש לנו כל הזמן איזושהי בדיקה על כל הבאונדינג בוקסס, עוקבים אחריהם ורואים מה קורה להם. בואו נראה קצת תוצאות בתור... קודם כל דיברתי על דאטה, אז הנה הדאטה שהסטודנטים שלי אספו, 450 רמזורים אדומים וירוקים, תזכרו שהם היו צריכים לצלם אותם וגם לתייג אותם בבאונדינג בוקסס בעזרת אותם כלים שרואי רק קודם של לייבלינג במטלאב. וכדי גם לבדוק את העניינים של החלפת רמזורים, גם הלכו וצילמו 120 החלפות של רמזורים בווידאו. כן, כל מיני מקומות, אז זה היה להם מעניין. זה דוגמאות לתמונות מתוך הדאטה סט שלנו. אז הנה, זה דוגמאות רק על תמונה. אין פה וידאו, אין פה כלום, זה רק מראה לכם מה הרשת שלנו מצאה. אז קשה לראות מרחוק על כל באונדינג בוקס, רואים גם את הקונפידנס שלו. אז רואים שהתגלה פה רמזור ירוק ורמזור אדום,
וההחלטה הייתה ירוק. אתה יכול להגיד לי, איך ידעת שזה ירוק? אז האמת שמה שעושים פה זה פשוט לוקחים את הבאונדינג בוקס הכי גדול, בהנחה שזה הרמזור הקרוב, אבל חלקכם כבר אולי מתחיל להבין שזה לא מספיק טוב. יופי עם כל מקרה קצה שבהם לקחת את הבאונדינג בוקס הכי גדול, זה לא בדיוק הרעיון הטוב, אבל ברוב המקרים, אם אני באמת הרשת שלי היא טובה, ובאמת מזל לי רק רמזורים לאורך הרגל, אז אולי לקחת את הכי קרוב זה הגיוני. הנה עוד דוגמה, אז תראים שיש פה כל מיני דברים שהם לא רמזורים בפירות פה ברקע, אבל הרמזור בהחלט זוהה בכל מיני זה מאוד מאוד גבוה, 0.995, אוקיי? והנה עוד דוגמה, אתם מתחילים לראות שיש פה בעיות, למשל זוהו כאן כל מיני רמזורים למכוניות, נכון? הם בכל מיני זה הרבה יותר נמוך דרך אגב, זוהו כמובן הרמזורים לאורכי רגל, זה בירושלים לפי דעתי. אוקיי, אז זה מה שיש בתמונות, אז אמרנו שבאמת לא מספיק טוב, אבל בואו נראה את התוצאות בתמונות. סך הכל, אני חושב שברוב האלגוריתמיות הייתם מאוד מתרשמים מתוצאות כאלה. יש לנו סביבות ה-96, 97, 98% גילוי נכון של רמזורים ירוקים ואדומים, בתמונות בלבד, אוקיי? וזמני הריצה שלנו במטלאב הם בערך, אם אנחנו רצים ברזולוציה גבוהה, בערך 6 פריים פר סקנד, והם מורידים את הרזולוציה 20 פריים פר סקנד, אנחנו לא כל כך יכולים להוריד את הרזולוציה הרבה, בגלל שאז לא נזהה את הרמזורים הרחוקים. תחשבו על בן אדם שעובד עם סמארטפון מול רמזור, הוא צריך בערך שיהיה לו מספיק רזולוציה לתפוס רמזור במרחק של כמה מטרים טובים ממנו. אז זה נחמד, אבל זה לא מספיק כדי לשלוח כבד ראייה לכביש, אוקיי? אז באמת הוספנו את הוידאו, ופה כבר יש לנו 99.2% זיהוי של החלפות, שזה כבר ממש ממש טוב. אז אנחנו במצב שאנחנו באמת די בביטחון יכולים להגיד כשהרמזור מתחלף שזה רמזור. אז בואו תראו דוגמאות, הנה למשל דוגמה לסרט שצילנו בחיפה ליד מטב. אתם רואים את הגילויים בכל פריים, אז אתם רואים כל מיני גילויי שווא מדי פעם, אבל סך הכל אתם רואים שזה די יציב על הרמזורים, ואל תשכחו שאנחנו עוקבים אחריהם. אז כבר בשלב הזה אני די יכול להיות בטוח שזה הרמזורים הנכונים, בגלל שזה שני הדברים היחידים שנשארים יציבים בכל המסגרות. וכשהאלגוריתם יחליט, אתם תראו את זה בצד שמאל למעלה, תצויר ההחלטה. כלומר, בינתיים האלגוריתם לא החליט. אם כבד ראייה עכשיו הגיע למעבר חצייה, אז האלגוריתם אומר לו, תחכה. הנה, עכשיו זה זוהה, זה שם לב דחקה לפני הבן אדם, אני חושב שהרמזור יתחלף. עוד דוגמה, פה, אם תשימו לב, יש לנו פה פולס אלארם רחוק, אבל גם לנו קשה להבין שזה לא רמזור, יש פה איזה שלט אדום ברקע שממש נראה כמו רמזור, והרמזור האמיתי. אז זה החליט שזה רמזור, בגלל שזה שהכי גדול והכי קרוב היה רמזור. ואתם רואים שבינתיים, אנחנו לא מניחים כלום, אתם לא, המצלמה לא מיוצבת, יש הסתרות. נכון, אז אני אדבר על זה עוד רגע, מה אנחנו מתכוונים לעשות עם זה, ועכשיו זה יהיה התחלפות, אז זה החליט שזה ירוק, ואומר לבן אדם, אתה יכול לרדת לכביש. יש לי עוד הרבה דוגמאות, אבל ברובם מופיעים כל מיני אנשים שלא הסכימו שנצלם אותם, אז אני לא אראה אותם. עכשיו, זאת עבודה שהיא ongoing, מה זאת אומרת? ראית את התוצאות עד עכשיו, וכבר אני אמרתי, וגם אתם ציינתם חלק מהבעיות שיש כאן, אז יש לנו כמה בעיות. קודם כל, הדברים האלה לא יכולים לרוץ כרגע במובייל בריל טיים. אז אנחנו כרגע עוברים לאיזושהי אפליקציית קליינט סרבר. דבר שני, יש היום אלגוריתמים יותר מהירים מפאסטר RCNN, כמו למשל יולו, שהוזכר פה גם בתחילת היום, ויש לו כל מיני גרסאות, שהגרסה הכי מהירה שלו נקראת טייני יולו. אנחנו כבר העברנו את זה לטייני יולו. וזה רץ לנו היום ב-160 frames per second, אוקיי? יש לנו מבחינת הביצועים, עם GPU חזק, אבל זאת המהירה, והתוצאות שלנו יותר מדויקות ממה שהראיתי לכם. מה שכן, יש עוד עניין אחד, שזה לעתיד הקרוב, אנחנו מתחילים להתחיל לטפל בזה, לפני שתוכל באמת ליצור מזה אפליקציה אמיתית, שאנחנו צריכים איכשהו שהאלגוריתם גם יבין את הסצנה. כי זה שאני אומר, אני לוקח מתוך ה-bounding boxes את האחד הכי גדול, זה לא בטוח שזה באמת לקחתי את הרמזור תמיד, כמעט תמיד כן, אבל אני כן צריך להבין שיש פה מעבר חצייה, איפה המדרכה, ודברים כאלה לא צריך להיות מאוד מתוחכם, לא באמת צריך סגמנטציה סמנטית, אבל כן דברים מאוד בסיסיים אני צריך להבין על הסצנה עצמה, וגם את זה נעשה בשיטות של דיפ לרנינג כמובן. אז זה בעצם העבודה הזאת. מישהו רוצה לשאול משהו? כן.
ההנחה שלנו שאין לנו שליטה על המערכת בקרת רמזורים. אני רוצה ליצור אפליקציה לסמארטפון שכל אחד יוכל להשתמש. אם היה אפשר לשלוט על הרמזורים, הייתי שם שם צפצוף כמו שיש וזהו, לא צריך את כל האפליקציה. נכון, אתה צודק, יש פתרונות מערכתיים אחרים אולי, אבל מראש הגישה של ההנחה שנתה שאין לנו שליטה על המערכת, אני רוצה אפליקציה לקליינט. אני חייב להגיע למצב כשאני שולח בן אדם לכביש, אני ב-100%. אני יכול להגיד לו, תחכה. לא אכפת לי שהוא יבוא, ואני לא בטוח שזה ירוק, אני לא תחכה. אז הוא יחכה עוד מחזור של הרמזור. אני יודע שזה לא יעד מעשי, אבל תזכור שאנחנו אקדמיה, אנחנו לא תעשייה. אני לא יכול למכור כלום, וזה אז... זה הכל שעשועים אקדמיים, בסדר? האפליקציות, אני מאוד מקווה שהוא שיקח אותה וימנף אותה ועשה מזה משהו אמיתי, זה סטודנטים. אנחנו לא מוציאים מוצרים. למה מה? אתה צודק, אני לא צריך 160 פריים פר סקנד, אני רק הראיתי שאנחנו רוצים מהר, בזמן שישאר לי אני אבין את הסצנה, אני ארוץ כנראה ב5 פריים פר סקנד או 10, ובשאר הזמן שיש לי או שה-GPU ינוח או שאני אבין מה קורה בסצנה. טוב, פעילות נוספת שאנחנו עושים זה אם עזרנו לכבדי ראייה, עכשיו נעזור לכבדי שמיעה. אנשים שיש להם ליקוי שמיעה, גם כאלה שממש חרשים לא שומעים כלום, יש גם כאלה די הרבה כמו שאתם רואים, ואנשים כאלה למשל הם יכולים לנהוג ברכב, זה נותן לקבל רישיון ולנהוג, והם לא שומעים, לא שומעים נגיד אם יש משטרה, אמבולנס וכולי, אנחנו רוצים איזשהו אלגוריתם שיאזין וידע לזהות שיש איזושהי התראה. וזה יכול להיות גם לא רק בנהיגה, מוטיבציה הגיעה בנהיגה, אבל זה יכול להיות גם מישהו שמצלצלם בפעמון בדלת בבית, או השעון המעורר שמצלצל, או רכב נוסע רברס והם לא שמים לב, אנחנו רוצים איזושהי אפליקציה בסמארטפון שכל הזמן תאזין ותודיע שיש התראות. אוקיי? אז זה מה שאנחנו רוצים לעשות. עכשיו, מה הבעיה? מה הבעיה בדבר הזה? יש הרבה בעיות בליצור אפליקציה שתזהה אזעקות מסוגים שונים. קודם כל, אין שום סטנדריזציה או הגדרה מה זה אזעקה. חיפשנו הרבה בספרות, אם מישהו הגדיר מה מאפיין אזעקה מדברים אחרים, לא מצאנו הגדרה, נגיד, מתמטית, אוקיי? עכשיו, גם סטנדריזציה לא ממש יש, לכל מדינה יש את הסטנדריזציה שלה, המשטרה באיטליה, לא כמו המשטרה בצרפת, היא לא כמו המשטרה בישראל, ויש הרבה מאוד אזעקות שהם בכלל אליהם, אף כאן לא מנסה לעשות סטנדריזציה, כמו משהו שעונים מעוררים. עכשיו, אזעקות הרבה פעמים גם מפיעות עם רעש רקע מאוד מאוד חזק, מה שמקשה, ויש גם אפקט דופלר, כמו שהמשטרה מתרחקת, מתקרבת, ואני אתן לכם שם דוגמאות להקלטות של אזעקות, לא להיבהל במקרה של אזעקת אמת, אנחנו נודיע. זה למשל אזעקה מתוך דאטה סט, שעוד רגע אני אדבר עליו, זה תויג כאזעקה, גם זה תויג כאזעקה. אוקיי, אז אם אנחנו לומדים על דברים כאלה אזעקות, אנחנו קצת בבעיה. אז גם פה, באמת, אנשים בהתחלה אמרו, כן, אזעקה זה קל, קל להבחין בינה לבין דברים אחרים, אז בואו נלך בשיטות קלאסיות. עשינו את זה, אני אישית הנחיתי פרויקט של סטודנטים שעשה את זה, ועוד רגע אני אראה את התוצאות ואני אסביר מה הבעיה בהם, אוקיי? והשלב הבא כבר זה דיפ לרנינג. וגם פה אין לנו בעיה, נגיד שאני אזהר רק 90% מהאזעקות, אבל אני צריך false alarm אפסי, כי אם האפליקציה הזאת כל הזמן מאזינה, ואני פעם במיליון ניסיונות מודיע false alarm, אז פעם במיליון זה פעם ביום, אני יודע משהו כזה, אני לא יכול להודיע false alarm פעם ביום, אני צריך false alarm שואף לאפס. עכשיו, בעיקרון אנחנו רוצים לחלק את האזעקות לקטגוריות, יש שלושה סוגים של אזעקות, אחד, משהו כמו שעון מעורר, משהו כזה, אוקיי, אחד זה סירנה, אופס, רגע. אוקיי, ואחד זה משהו שמתחלף בין תדרים שונים. אוקיי, אז אתם רואים שיש להם באמת מאפיינים ספקטרליים מאוד שונים, ואתם רואים פה את הספקטרוגרמה שלהם. אז מה עשו לפנינו? מה, הם כבר לא פתרו את הבעיה הזאת? אז פתרו בעיות כאילו מהסגנון, למשל ניסו לחלק, לעשות קלסיפיקציה לסוגים שונים של בעיות, למשל להפריד בין טריקות של דלת לפיצוצים לכלבים נובחים,
אבל אין שם אף פעם את הקטגוריה של שום דבר, זה סתם רעש רקע, שזה מאוד מקשה. ניסו למצוא רעשים שהם אבנורמל, כלומר אמרו בוא אני עכשיו אקליט יומיים תחנת רכבת, ואז אם קורה משהו לא רגיל שלא קורה רגיל בתחנת רכבת, אני אזהה את זה, אבל זה גם לא בדיוק הבעיה שלנו. ויש סט של עבודות לא גדול שניסה לזהות סירנות, אבל אז הם פשוט עשו דברים די טיפשיים, כמו להגיד, אוקיי, אני רוצה לזהות רק את הסירנה של המשטרה באיטליה, אז אני יודע שהיא 400 הרץ, אני אשים בנד פס פילטר וזה את התדר, ובזה זה נגמר. שזה מאוד מאוד ספציפי להזעקה מסוימת. אנחנו, יש לנו שאיפות הרבה יותר שאפתניות מזה, אנחנו רוצים לעשות משהו שיזהה הזעקה באופן גנרי. כלומר, אם עכשיו אני לוקח ומפיל אתכם במדינה שלא הייתם בה קודם, פתאום אתם שומעים אזעקה, אתם תדעו שזה אזעקה, למרות שאף אחד לא אמר לכם איך נשמע מכבי אש במדינה הזאת. אפילו אם זה רכב נוסע אחורה, או שעון מעורר, או לא יודע מה, יש משהו שמייחד את כל האזעקות האלה שאנחנו כבני אדם יודעים להכליל. ואנחנו רוצים שגם האלגוריתם שלנו יכליל. וזה משהו שלא ניסו לעשות בעבר למיטב ידיעתנו. אז באמת היו לי זוג סטודנטים שפיתחו אלגוריתם כזה בשיטות קלאסיות, יצא נחמד, אפילו פרסמנו מאמר ביוסיפקו, שזה אחד הכנסים המובילים בעולם בתחום של עיבוד אותות, כי אנחנו בעצם הראשונים שטענו שאנחנו פותרים את הבאז בצורה מסוימת, השתמשנו בשיטות קלאסיות, עצמם מאפיינים, כמו פיץ', מאפיינים, מפסיסים, כל מיני ספקטרלים שונים ומשונים, דחפנו את כולם לאיזשהו קלאסיפייר, קלאסי, SVM, ומעולה יצא 98% הצלחה, תוך דיליי של 200 מיליסקנד, אנחנו יודעים זהות הזקה. טוב, אז למה אני פה? אז האמת היא שהפולס אלארם רייט שם היה ממש לא זניח, מה שאמרתי שהוא צריך להיות זניח, וחוץ מזה, הדאטה סט המאוד גדול שיצרנו, שהוא יותר גדול מכל המאמרים שראינו, הוא של 35 אזעקות ו35 רעשים. אוקיי? אז זה נחמד, ואז אמרנו, אוקיי, בואו ננסה עכשיו לראות מה קורה כשמכלילים את זה. אז אמרנו, בואו ננסה לפתור אותו דבר, קודם כל ננסה לראות אם אנחנו צריכים לעשות אותו דבר בעזרת רשת קונבולוציה, אז בנינו מין מערכת כזאת, שבה אנחנו לוקחים את האודיו, אנחנו קודם כל מעבירים אותו לראות כמו תמונה שאפשר לעשות עליה רשת קונבולוציה, זו תמונת ספקטרוגרמה, זה משהו שמקובל לעשות אותו, הוא גם מוזכר קודם. אנחנו עוברים לא לספקטרוגרמה רגילה, לספקטרוגרמה בציר התדר, ציר מל, שזה ציר שהוא יותר מתאים לאיך שהאוזן האנושית או התפיסה האנושית מתנהגת, ואז כל פיקסל מייצג איזשהו תדר. בעצם אנחנו הופכים כל הזקה כזאת לתמונה, אפשר לראות פה את הספקטרוגרמה ולשמוע. אוקיי, זה חלק מזה. ועכשיו על זה אנחנו מריצים רשת קונבולוציה. הרשת קונבולוציה שלנו גם היא די סטנדרטית, נגיד, יש שם אוסף של קונבולוציה, רלו, פינג, בסופו של דבר נהוג, וניסינו לשחזר את התוצאות של הפרויקט הקודם, אותו דאטאסט, וקיבלנו תוצאות אפילו קצת יותר טובות. שזה מפתיע לטובה, כי אנחנו סך הכל עם דאטה סט די קטן, יש לנו אמנם הרבה מאוד פריימים, הרבה מאוד מסגרות קולות אפשר לחלק, אבל סך הכל מעט מאוד אותות יחסית, ולרוב דיפלנג לא עובד בכמויות כאלה, אז זה כבר מעודד. אז אמרנו, טוב, בוא נראה איך זה מכליל. אז, לפני זה בוא נראה גם מה הרשת לומדת אולי, אז צוין פה גם לפניי שיש בתוך MATLAB את Deep Dream, שזה איזושהי דרך לראות לנו איך, מה בעצם הרשת למדה. לרוב מריצים את זה על שכבת הקונבולוציה האחרונה, זה מייצר לנו תמונה שהיא בעצם יוצרת אקטיבציה מקסימלית בשכבה האחרונה, ואז אנחנו יכולים להבין מה הרשת למדה. אז אם אני מריץ את זה על הרשת, אנחנו רואים שהיא למדה דברים כאלה, שסך הכל זה די הגיוני, רואים שהיא למדה פה כל מיני תבניות, כמו שראינו בסירנות. אוקיי, אז זה הדברים שהיא למדה כדי להפריד בין סירנה ללא סירנה, שזה ככה נראה הגיוני. ואז אמרנו, אוקיי, עכשיו בואו נראה כמה זה מכליל באמת. אז מאיפה נביא דאטה סט? אין לנו, סטודנטים אספו 35 סירנות בכל מקומות ברשת, ואמרנו, בואו נראה, היום יש הרבה דאטה, דאטה בייסים גדולים, בואו נחפש. אז מצאנו שני דאטה בייסים, אחד נקרא Urban 8K, שהוא טוען שיש לו 8,000 קולות שונים, כל אחד קטע של 4 שניות, מחולקים ל10 קלאסים, כשתקענו ראינו שאחד הקלאסים זה סירנות, אמרנו וואי מעולה, יש המון דאטה, נכון? והשני נקרא ECS50, יש לו 2,000 דוגמאות של 5 שניות, 50 קלאסים שונים, וגם שם אחד מהקלאסים הוא סירנות. אמרנו מעולה, יש לנו עכשיו המון דוגמאות. אבל אז כשמסתכלים על הדאטה סטים האלה מגלים, זה המון המון חתיכות של 4 שניות, אבל מאותה סירנה.
לקחו סירנה של 30 שניות, חתכו אותה להמון המון המון חתיכות של 4 שניות, אז בעצם יש לנו 77 סירנות פה ו-39 סירנות כאן, זה הדאטה סטים הכי גדולים שאנחנו מכירים היום, אז סך הכל עם הדאטה סט שכבר היינו קודם, הגענו ל-151 סירנות. שאם אני אספור לכם את זה בכמה חלונות ללימוד יש לנו, אז סביבות ה-100,000, שזה נראה כבר בגודל מספיק לדיפ לרנינג, אבל בעצם זה מגיע רק מ-151 סירנות, שזה לא ממש מייצג מספיק טוב את מרחב הבעיה. בטח לא שחלקן רועשות וכולי. אז זה מה שיש לנו כרגע, נכון לרגע זה, והתוצאות של הסיווג פה רק 88%. אתם מבינים? אז כשמתחילים להכליל ולקחת יותר, אז רואים שדברים לא מתנהגים יפה כמו שהראינו במקור. אז פה בעצם יש לנו, זה בעצם, זה כבר שקלול של, זאת אומרת, זה כל חלון, הכנסנו רעשים והחלטנו סירנות, וכל אחד יש לך החלטה בינארית, אז זה כבר שקלול של שניהם, זאת אומרת, לא נתנו דווקא משקל נמוך לפולס פוזיטיב. אז התחלנו לחשוב, להסתכל, להקשיב לדאטה סט ולראות על מה אנחנו לומדים. אז הנה אנחנו לומדים משהו לדברים כאלה. זה סירנה בדאטה סט, אוקיי? גם זה סירנה בדאטה סט. שאמבולנס מצפצף תוך כדי שהוא סירנה, וגם זה סירנה באחד הדאטה סטים. אז תראו, לרשתות עמוקות יש יכולת מאוד יפה ללמוד על דגימות רועשות. יש הרבה עבודות בספרות שמראות שאתה יכול להכניס דברים נוראים, כמו שנשמעים ככה, וכל עוד יש שם סירנה, זה בסוף ילמד. אם תיתן לי מיליון סירנות, בסדר? אני אתן לך 151, אז אנחנו בבעיה. אז מה שעשינו, הסטודנטים עשו לאחרונה, בעמל רב, הם ישבו והקשיבו לכל ה-151 סירנות הזאת, ברמת הפריים. ועשו אנוטציה של כל חלק בסירנה. האם הוא נקי, רועש, לא סירנה בכלל וכולי, כי אנחנו חייבים לפחות בשלב הראשוני, לפני שהמשקלות של הרשת מתכנסים, לאמן על סירנות נקיות בצורה סבירה. אחרי זה אפשר להכניס את הרועשות. אז זה המצב שאנחנו נמצאים בו כרגע. אנחנו כרגע עושים רפיימנט על הפרמטרים עם הדאטה סט החדש הזה שיצרנו, ואז מה שאנחנו, ובעצם מה שאנחנו עושים כרגע, פשוט אין לי עוד תוצאות ממש מסודרות להראות לכם, אז אני לא מראה את זה, אז אנחנו עוברים לארכיטקטורות יותר מורכבות וכו', שזה כבר אפשרי שיש לך דאטה יותר נקי. האמת שהשיפור שהולך להיות כנראה גדול, שאנחנו עוברים לעבור לשיטה שהיא סמי-סופרוויז, מה זאת אומרת? עדיף לקחת דאטה סט מאוד מאוד גדול שמישהו למד עליו, גם אם הוא לא סירנות, והוא למד על אודיו, והשתמש פחות בחלק מהשכבות שיש, ולעשות טרנספר לרנינג, ואז אנחנו נוכל עם הכמות הלא גדולה שיש לנו, יש סיכוי טוב שזה יעבוד. עד לא מזמן לא היה דאטה סט כזה, אבל לא מזמן גוגל הוציאו דאטה סט שנקרא אודיו סט, שיש לו 2 מיליון דוגמאות. הם נתנו אותו רק בצורה חלקית, וממש בחודשים האחרונים התחילו ממש לתת אותו בצורה שחוקרים יכולים להשתמש בו, וזה כאילו בטאסק ליסט שלנו עכשיו, זה מה שאנחנו עושים, אנחנו משתדלים להשתמש בו כדי לעשות טרנספר לרנינג, ואז תוצאות צריכות להיות יותר טובות, כי עם 150 דגימות זה קשה. ובעתיד נגיע לאפליקציה, כמו שאתם רואים, זה עוד לא שם, וזה כאילו מראה לכם את החיים האמיתיים, שקוראים לך 100,000 STFT, זה לא באמת הרבה. עוד דבר אחרון שאני רוצה ככה להגיד לפני סיום, זה פעילות שאנחנו עושים. הראיתי לכם דוגמות של פרויקטי סטודנטים. מגיעים אלינו סטודנטים לא רק לפרויקטים, גם לעשות מה שאנחנו קוראים ניסויי מעבדה. מדבר סטודנטים לתואר ראשון. מה זה ניסויי מעבדה? מכיוון שהפקולטה היא מגוונת ויש בה המון תחומים, סטודנט לא יכול להתמחות בכל התחומים, הוא בוחר עצמו קבוצות התמחות. נגיד שהוא התמחה ב... לא יודע, מהאופטיקה ו-VLSI, אבל הוא שמע שדיפ לרנינג זה נורא נורא מעניין, והוא רוצה לפחות לצאת עם איזה טעימה, לא יכול להיות שהוא יצא מתואר ראשון, מישהו שמע בכלל מה זה דיפ לרנינג, אז אנחנו מאפשרים לסטודנטים, אפילו מכריחים אותם, לבחור ניסויי מעבדה, יש לנו 35 ניסויים, וכל סטודנט צריך לבחור 7, איזה שהוא רוצה. כל ניסוי כזה הוא 8 שעות, פעמיים 4 שעות, ומקבלים טעימה מתחום מסוים. זאת אומרת, אתה עכשיו באופטיקה ו-VLSI, ואתה רוצה להבין מה זה דיפ-לרנינג, תבוא תלמד 8 שעות מה זה דיפ-לרנינג. כמובן, עם משימה לפני, עם משימה אחרי וכו'. אז אנחנו רוצים, אנחנו היום במעבדה, אצלנו בונים ניסוי חדש, שמתווסף לקבוצה הזאת, בדיפ-לרנינג יש גם ביקוש עצום, סטודנטים מאוד מאוד רוצים, אבל יש לנו מגבלות מאוד קשות, כן? אז אנחנו מפתחים ניסוי כזה היום. עושים אותו 2 סטודנטים ב-4 שעות,
והוא הולך להיות מאוד מאוד פופולרי, זה בטוח. סטודנטים כל הזמן מבקשים את הדברים האלה, אבל יש לנו מגבלות מאוד מאוד גדולות על הניסוי הזה. קודם כל, אנחנו לא יכולים להניח אפילו שסטודנט בא עם קדם של קורס בלמידה בכלל, כי לא כולם אפילו מגיעים בסוף תואר ראשון לקורס בלמידה, זה לא קורס חובה, אצלנו בפקודה, יש המון המון מקצועות, אז אני צריך ללמד מישהו מה זה Deep Learning, מישהו יודע מושגים בסיסיים, כמו מה זה Overfitting, Training Set, Test Set, ולא לדבר על דברים יותר מתמטיים. אני לא יכול להניח שהם יודעים Python, אוקיי? והם צריכים לעשות הכל בשמונה שעות. אז מה הפתרון? בנינו את הניסוי הזה במטלאב, אוקיי, לשמחת הנוכחים. הסטודנטים היום אצלנו, מי שלא הולך לתחומים של למידה ומתעמק שם יותר ורוצה לדעת ולנגוע מה זה Deep Learning, הוא ילמד את זה בשמונה שעות, יקבל טעימה שזה שבו סטודנטים מגיעים, אנחנו לומדים אותם את כל המתמטיקה, כמובן אנחנו טכניון, יש את התיאוריה והכל, אבל את הניסיונות הראשונים זה קצת דומה לדוגמאות שרואי הראה בהתחלה, עושים קלסיפיקציה, עושים טרנספרנינג על תמונות, די דומה לדוגמאות שיש בתוך האתר, אבל הם עושים את זה hands on ומנסים, ורואים trade offים, ורואים התכנסות, ולא התכנסות, משנים פרמטרים, כל הדברים האלה מספיקים בשמונה שעות, ומקבלים איזושהי טעימה, זה ניסוי שהוא עכשיו, אנחנו קוראים לו בשלב פיילוט, יש כמה סטודנטים שעושים אותו, נותנים לנו ריג'קטים, ומעוד כמה חודשים הוא מתחיל לרוץ באופן מלא, ויהיו המון המון סטודנטים שישתמשו בו. אז באמת, אם אני צריך ככה לסכם, אמרתי, בניסוי לומדים, מקבלים טעימה מה זה Deep Learning, למי שלא יודע בכלל, ועושים את זה בצורה די דומה למה שנגיד רואי ראה בהרצאה שלו, טעימה, בעיות של קלסיפיקציה וכולי, אבל עם כל התיאוריה שלא ראיתם פה, כי אנחנו בכל זאת הטכניון. אז מה שרציתי לסכם זה ככה, אנחנו באמת עושים המון דברים ב-Deep Learning. Deep Learning זה כלי מצוין. אני רוצה לשים כוכבית בצד ולהגיד שדיפ לרנינג הוא טוב בדברים מסוימים. אתם למשל ראיתם בדוגמה של הסירנות מה קורה כשיש לי, התאמצתי מאוד והשגתי את כל הדאטה שהיה לי, בסוף הגעתי עם 150 דוגמאות ודיפ לרנינג לא עובד משהו. אז דיפ לרנינג טוב בעיות מסוימות, מגיעים אלינו המון אנשים מכל מיני תחומים ובקשים שנפתור להם בעיות בעזרת דיפ לרנינג, ואנחנו צריכים להסביר לפעמים שזה לא הכלי המתאים. אז הוא כלי מתאים להמון דברים, כלי מעולה, יש דברים שהוא פשוט שבר את השוק, כמו שראיתם פה, וכל מה שהקודם מת, פחות או יותר מבחינת מחקר, ויש דברים שהוא קצת פחות מתאים. למטלה בתחום של Deep Learning יש הרבה יתרונות, הוא נותן הרבה הנדסה מעבר ל-Deep Learning, כמו בפרויקט צ'ריטי עם הרמזורים, שעושים שם עוקב ועוד דברים אחרים. אנחנו עובדים עם הרבה כלים, אנחנו עובדים עם TensorFlow ו-PyTorch ו-MATLAB, וזה זה, זה כלי חשוב, סטודנטים שלנו מגיעים עם יכולת במטלאב כבר אלינו למעבדות, כי לומדים את זה באמצע הלימודים, ואז מאוד קל להם להיכנס למטלאב ולעבוד איתו. בדברים מסוימים, אנחנו גם עובדים בכלים אחרים, ששם יש יכולות אחרות, כל כלי נכון לרגע זה, והחוזקות והחולשות שלו. זהו, זה רק קצת מתוך המון דברים שאנחנו עושים. אמרתי, כל שנה יש לנו 50-60 פרויקטים שונים. אז זהו, תודה רבה לכם, זה אנחנו, זה הפרטים שלי, מישהו רוצה ליצור קשר, לשאול, להתעניין, בשמחה.